וואו, אני כל כך לא בקטע של חברויות. מהי חברות? מהי חברות? וואו. זה להיות שם מתי שצריכים אותך. להיות בלי אינטרסים. חברות זה להיות אמיתי. חברות נבחנת בעיקר ברגעי משבר. הוא מרים אותי, הוא נותן לי מוסר וביקורת, ואני מקבל את הכל באהבה גדולה. שחבר, שהוא כמו אח שלך ממש, אתה באמת מוכן למות למענו. אני נפגעתי מחברויות, אז בעיניי חברויות זה משהו שקצת קשה לי איתו. זה בעצם המקום הזה שאני מצליח לבוא ולסמוך לבן אדם לאור החוויות שצברנו. אתה בעצם מתמלא ממה שאתה נותן. ממש לא. ומה לא עושים לחבר? מה לא עושים לחבר? לא משקרים. בוודאי שלא פוגעים. וואו, כל מה שלא הייתי עושה לעצמי פשוט. מה ששנו עליך אל תשיח חברך. לא יוצאים עם אקסיט של חבר? משקרים או בוגדים או לצלם אותו תמונה ואוכל ולשים אותה בסטורי באינסטגרם. היית תורמת כליה לחברה? שקלתי את העניין. קל. צריך שאלת רב. אני לא שותה הרבה מים, אז הכליות שלי לא נראה לי במצב טוב, אבל אם כן, אז אם היה צריך, אז כן. חבר כמו אח? חברה כמו אחות? אפילו שתיים. שתיים אתה כבר בבעיה. זה מעשה אצילי. אם אני הייתי עושה את זה? אני לא במקום לענות תשובה כנה. יש לנו שניים, לא? אני סבבה עם אחת.